דיוקי אקורדים, ספט אקורדים ליתר דיוק. אני צריך להגיד משהו לפני, הגיטרה שלי מכוונת טון למטה. אוקיי, אז אתם יכולים לכוון ביחד איתי. זה D. זה G. זה C. F. A. ו-D. אז כמו שאמרתי, נדבר על ספט אקורדים, ננגן יותר. וזהו, אני מתייחס לתווים פה כאילו הגיטרה הייתה מכוונת על E. אוקיי, אז תסלחו לי על זה. נתחיל. האקורד הראשון שאני מפרק זה אקורד A7. A7 בנוי מהצלילים לה, דו דיאז, מי וסול. אז אני מנגן לה, דו דיאז, מי, סול. ואז בעוד אוקטבה ומסיים את זה בלה. אז את הצורה הזאתי אני יכול לנגן הלוך חזור. יכול לנגן אותה מהסוף להתחלה. יכול לנגן אותה רק קדימה או רק אחורה. אז עכשיו מה שאני עושה בתרגיל זה לקחת את אקורד A7 ולנגן גם את אקורד D7 אחריו. איך אני אנגן את אקורד D7? אני אנגן את אקורד D7 מבלי לזוז מהמקום. אני נמצא עכשיו פה. אני רוצה לנגן את אקורד D7 בלי לזוז לפה. ולנגן בדיוק את אותה צורה. אז אני צריך למצוא היפוך של האקורד D7. ההיפוך של D7 יכול להתחיל בתו לה, כי הרי ב-D7 יש את הצלילים רה, פה דיאז, לה ודו. אז אני מתחיל אותו בלה, ואז יוצא לי הצורה הזאת. אז אני עושה מיקס של שניהם, A7, D7. סליחה. אז אני יכול לנגן אותם קצת בלופ. אוקיי. מה שאני עושה בתרגיל זה בעצם לעשות את הדבר הזה, וכל פעם לקפוץ לאזור אחר בגיטרה. השלב הבא שלי זה יהיה לנגן את אקורד A7 בהיפוך השלישי, היפוך של דרגה שלישית שלו. אז אני אתחיל מדרגה שלישית, שזה דו דיאז. אז אני אנגן, במקום לנגן לה, דו דיאז, מי, סול, אני אנגן דו דיאז, מי, סול, לה. אז ניגנתי את הדבר הזה, ואז אני אנגן את D7, שאני אתחיל אותו מדו. כי דו, התו שמתלבש לי פה יותר, אני יכול להתחיל או בדו או ברה. אני בוחר להתחיל בדו. אז היה לנו את זה. ואז עברנו לזה. מתחילים מדו דיאז, D7. ואז את D7. מתחילים מדו. עכשיו, לא דיברתי על זה, אבל כל צורה אני יכול לנגן אותה בכמה דרכים. נגיד הצורה של לה, של דרגה ראשונה. התחלתי אותה מאצבע 2, אני יכול גם להתחיל אותה מאצבע 4. אז בעצם אני תופר את הצורות האלה בצורה, סוג של צורה אינטואיטיבית של מה מתלבש לי על איזה אצבע. אני מתחיל A7, אחר כך D7, אז עובר לדרגה הבאה של A7, עושה D7, ואז
ואז A7 אני בא לי לעשות אותו עוד פעם מדרגה 3, אבל הפעם היד שלי תהיה יותר באזור הזה ופחות באזור הזה. ואז את D7 אני אעשה בצורה מספר 1 שלו. אחר כך אני אעבור ל-A7 שאני אתחיל אותו במי, ואני אשאר בפוזיציה הזאת. ואז את D7 אני אעשה בדרגה 3 שלו, שזה פא דיאז. וכן הלאה. אחר כך A7 דרגה 7. ואז D7 אני יכול לבחור או דרגה 3 או דרגה 5. ככה זה נשמע בסוף. אחרי שאני עושה את זה, אני אוהב לעשות כל תרגיל שאני מנגן על מעגל הקוורטות. כן, רוב האנשים קוראים לזה מעגל הקווינטות, גם אני קורא לזה מעגל הקווינטות, אבל אני אוהב ללכת בצד של הקוורטות, לא יודע למה, מסתדר לי יותר טוב ככה. אז A7, D7, תפרתי את כל הדבר הזה, אחר כך אני אעשה D7, G7. אחרי D7, G7 אני אעשה G7, C7. אחר כך C7, F7, אחר כך F7, B במול 7, אחר כך B במול 7, E במול 7 וכולי וכולי, עד שאני אגיע בחזרה ל-A7. עכשיו, ההמלצה שלי לכם, שיהיה לכם את האקורד 7 הזה ביד, בשלוף מה שנקרא, זה לנגן את כל מה שאמרתי עכשיו בצורות גם קדימה ואחורה. וגם אחורה קדימה. זהו, ממליץ לכם גם לעשות את זה רק קדימה. רק אחורה. וכולי. זהו, מקווה שנהנתם ושהחכמתם. נתראות, שיעור הבא.